אני זוכר שיום, הייתה תקופה שאני חייבתי את כל כלי הרכב המשטרתיים לנסוע במספר אדום, גם את המנהלה ואת כולם, כי רציתי שתהיה יותר נוכחות על הכביש, גם לתת הרגשה ותחושת ביטחון. אני בדרך כלל נוסע עם מספרים אזרחיים בגלל נושא ביטחון, אבל כשנתתי הנחיה, אז דוגמה אישית, אני אמרתי למאבטחים, זה לא יעזור, אני נוסע עם מספר אדום, כי נתתי הוראה שכולם נוסעים עם מספר אדום. אני זוכר שעמדנו, הייתי צריך להגיע מתל אביב לנתניה, והיה איזה פקק גדול. עמדנו, אני יודע, לקח לנו איזה שעה וחצי, כן, עמדנו בפקק, ואז אז אזרח, בסוף ככה, כשכבר מתחילים להגיע לקיום נתניה, הוא מתקשר ואומר, דרך... הוא התקשר למישהו שהעביר לי את ה... הוא אומר, אני לא מאמין, אני עמדתי אחרי המפכ"ל שעה וחצי אחרי מ"ם אחד, והוא לא זז ולא נסע לשוליים ולא שם סירנה ולא היווה. <laughs> ואני חושב, אגב, אגב זה, זה לא מקרה, אתם יכולים לעקוב אחריי, אני לא נוסע בשוליים גם כשאני ממהר. אני לא נוסע באדום, אבל אני יודע שאתם ישר תגידו לי, כן, ראינו שהנהג שלך עבר באדום. אז אני אגלה לכם, זה, זה נהג שלי, כבר סיפרתי את זה, הוא תשע שנים, וזה קורה לנהגים כנראה הכי טובים, ומסכן הוא, בגלל שהוא עבר באדום, ואני מאמין בדוגמה אישית, הוא כבר לא הנהג שלי, אחרי שמונה שנים שהוא אה, נהג אישי שלי, אבל... <אח> הוא, גם, הוא גם היה צריך לשלם כמה פעמים, אבל תראו דוגמה. אין פה כמעט אזרח שלא ראה את, ה, את הנסיעה באור אדום הזו, וזה בסדר. אין לי בעיה עם זה, כי אני חושב שאנחנו צריכים להיות דוגמה אישית. אבל ככלל, אני חושב שאנחנו צריכים לוודא שהאזרחים יודעים את מה שאנחנו, את, א', יודעים מה ההנחיות. צריך להבין ש... זה לא נשאר באוויר כסיסמאות. בשנה שעברה פיטרנו 88 שוטרים, מספר C. אני השיאן של פיטורי השוטרים. 88 שוטרים בשנת 2012 פוטרו, על רקע של נושא משמעת. זה דוגמה אישית. אתה לא יכול להגיד, אתה לא יכול להגיד, אנחנו צריכים דוגמה אישית, ולא לעמוד בזה, ולא להראות שאתה באמת... עושה את זה, ולא להעביר מסר גם בתוך הארגון שבאמת אנחנו מתכוונים לזה. ואני חושב שהדבר הזה הוא מאוד חשוב.